מר קורון ואיך להתמודד עם הרגשות שהוא מביא עמו. זה מר קורון. הוא טס באווירון, נוסע במכונית, באוטובוס, אוהב לטייל ברחוב ומסתובב בכל העולם. הוא מטייל גם על גבי חפצים ואנשים דרך טיפות קטנטנות. הוא יכול לבקר בהרבה מקומות גם דרך השיעול והנשימה. כשהוא מופיע, מתעוררות באנשים הרבה תחושות ורגשות כמו פחד, סבל, חוסר ביטחון וגם עצב, כעס ותסכול. חשוב לשים לב לרגשות הללו שמראים לנו שמשהו לא טוב קורה. אך גם חשוב לדעת שיש באפשרותנו לקרוא לרגשות אחרים שירחו לנו חברה. כן, עם פעילויות והרבה יצירתיות נוכל להתקרב לשמחה, לתקווה ולאופטימיות. חייבים להישאר בבית, אבל השמש נמצאת גם בבית. האומנות, הספרים, השירים, הצמחים, המשחקים, החברויות, החיוך, האנשים שאתה אוהב. גם אם חלק מהדברים בתקופה הזאת הם באופן וירטואלי בלבד, דרך המחשב. המגבלה לצאת מהבית קיימת בשביל להגן על כולם, ואפשר להשתמש בה בשביל פסק זמן. פסק זמן יכול להיות הזדמנות מדהימה לשינוי בתודעה וברגשות. פסק הזמן עוזר לנו להתרכז ולנשום לאט. זה מרגיע אותנו וממלא אותנו באנרגיה ובתחושות טובות. אני יכול לתרגל את המחשבות שלי לראות את העולם בחוכמה. כן, אני אשתמש בתודעה שלי למחשבות טובות וחיוביות ומוארות. כן, אני יכול לעצור את הרגשות השליליים ולעשות דברים טובים לעצמי ולאנשים אחרים. האם מר קורון הוא נוסע מפחיד? כן, הוא מפחיד, אבל אפשר להתמודד איתו, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. אז בואו נפעיל את היצירתיות, את הגוף ואת הראש, נשן טוב, נשמור על היגיינה ונראה את הצד החיובי של הדברים. לאט לאט אם נשמור על עצמנו, על אחרים ועל כדור הארץ, נעבור את הביקור הלא רצוי של מר קורון ונלמד דרכים חדשות איך להפוך את העולם לטוב יותר, שמח יותר, עם מקום לכולם. מה אתם אומרים על לתרגל את הרוגע שלנו בעזרת פסק זמן? ניקח נשימה לאט. 1, 2, 3. עכשיו נחזיק את האוויר 2 שניות. 1, 2. ונוציא את האוויר לאט ב4 שניות. 1, 2, 3, 4.